הרובע היהודי במקנס, הרחובות לבנים מסוידים, ואני, הגובה שהייתי קטן, אולי הגובה שלי היה 80 סנטימטר, הולך עם פחם כזה גדול, וצובע את כל, מלכלך את כל הרחוב. זה טירוף. אתה יודע, באימא ציירתי כשהייתי קטן, משחת נעליים. ולבן עם מה ציירתי? עם משחת שיניים. הבאתי את זה למורה שלי לציור. אמר לי, מה זה? מה זה הפסטות האלה? אמרתי, זה צבעים מיוחדים מצרפת שאני מקבל. אוף. זה מתוך הספר אומנות אטומית. זה כל ה... כל הצמצום של התיאוריות הצורניות, במה אני בזבזתי חיים ושלמים, למצוא משהו, נוסחת ציור שתבטא את כל הצורות ואת כל האמצעים של הביטוי הוויזואלי. עכשיו אני אומר, לפי דעתי, אני עוסק בנושאים הכי חשובים של החיים שלי, ששנים רבות התחמקתי מהם בגלל הרקע שלי והרצון שלי למצוינות ואוניברסליות, להיות מתמטיקאי של האומנות. אני עכשיו לא מתעניין בזה, לא מעניין אותי, אני רוצה את הנפש שלי. החזרתי את הנפש שלי עכשיו אליי. והצלתי אותה דרך ההתקרבות לרוחניות. וזהו. אני כל יום שואל את עצמי, אם זה יהיה הסוף, עשית? הצלחת? אמרת? זהו, זו השאלה שאני שואל את עצמי. שמונה עשרה, מטוסי קרב עושים בום אלכוהולי מעל התערוכה, טראח, התערוכה נפתחת.